ילכו מחיל לחיל. עוד לא שכחנו את ימי הפורים, וכבר אנחנו הולכים מתקדמים, מתכוננים לקראת חודש ניסן, לקראת ימי הגאולה וחג הפסח. כבר הגמרא הדריכה אותנו לסמוך גאולה לגאולה, לסמוך את גאולת פורים לגאולת הפסח, גאולת ניסן. אחד הדברים שמאפיינים את ההכנות שלנו לגאולת הפסח, לגאולת ניסן, הוא הצורך לחזק מדי שנה בשנה את המשמעות של יציאת מצרים, את המשמעות של הולדת האומה אצל כל אחד ואחד מאיתנו. אחד השיאים של הנושא הזה, של הקשר בין כל אחד ואחד מאיתנו לבין יציאת מצרים, הוא באמת קורבן הפסח. קורבן הפסח הוא קורבן מיוחד, זה קורבן שכל יחיד ויחיד צריך להביא, קורבן יחיד. מצד שני, כמו שמופיע בהלכה, יש לו דינים של קורבן ציבור. קורבן הפסח דוחה שבת כמו קורבן ציבור, קורבן הפסח דוחה את הטומאה כמו קורבן ציבור. קורבן הפסח עוסק במערכת היחסים שבין היחיד לבין הציבור, בין היחיד לבין האומה. אמנם אתה מביא קורבן יחיד, אבל הנושא של הקורבן הוא הקשר לאומה, הוא הציבור, הוא החיבור בין היחיד לאומה. ולכאורה, למה צריך להביא קורבן? לעלות עד בית המקדש מרחוק ולהביא קורבן מלא עם טהרה ועם דינים ועם הלכות, שדבר כל כך פשוט, שכל אחד קשור לעם שלו, מה הסיפור הגדול? בכל עם ולשון זה דבר נורמלי, שכל אדם קשור לעם שלו, מה זאת אומרת? זה פשיטה. אני קשור לעם, מה זאת אומרת? תשאל כל אזרח בכל מדינה, תשאל אותו, אתה קשור לעם שלך, למדינה שלך, בוודאי. קשור למורשת שלה, להיסטוריה, בוודאי, כאילו למה לדבר על זה יותר מדי? אנחנו כל שנה, כל אחד ואחד צריך להביא קורבן, סוגיה מיוחדת. לעלות לבית המקדש, עבודת קודש, בלגן אדיר, בעזרת השם אנחנו מאוד מתגעגעים לבלגן הזה. בשביל מה? בכלל, הצורך בלהשקיע 7 ימים או ערב אחד ליל הסדר לכל הפחות, בהמון מנהגים ומצוות ודינים ולספר, בשביל להגיד שאני קשור לעם שלי? מסתבר שכן. יש הבדל מאוד גדול, כותב הרב באורות בכמה מקומות, ננסה לזכור כמה מקומות באורות שהרב עוסק בסוגיה הזאת, הבדל מאוד גדול בין ישראל לבין שאר העמים, בקשר שבין היחיד לבין האומה. אנחנו יודעים שיש הבדלים בין העמים, אבל אנחנו רוצים לנתח טיפה את הסוגיה הזאת של הקשר בין היחיד לעם.
אצל שאר העמים הוא כותב בכמה מקומות, גם בעמוד קופנון ח' באורות וגם בעמוד קופמם ד' וגם בעמוד קופנון. אצל שאר העמים אין צורך לטפל ולפתח ולעסוק בקשר שבין היחיד לעם. זה נושא טבעי. למה זה כך? מכמה סיבות. סיבה ראשונה, שהקשר בין האנשים בכל העולם לעם שלהם הוא בעצם המשך של תביעה טבעית שקיימת להשתייכות, השתייכות משפחתית. אדם רוצה להיות שייך למשפחה, לחברה, ורגש טבעי באדם שהוא רוצה נקודת שייכות. אז באופן טבעי הוא גם מחפש שייכות לעם, לציבור. זה עניין פסיכולוגי. זה נטיית נפש. קוראים לזה פסיכיקה פרטית, כך הוא קורא לזה בעמוד קופנון ח'. פסיכיקה בכתבי הרב קוק זה לא מה שאנחנו רגילים לומר, הפסיכיקה זה פסיכולוגיה, בסדר? פסיכולוגיה פרטית. זה מתגדל עם טבע הגידול בלא פיתוח מיוחד. עוד הוא מוסיף, שבאמת, גם העמים עצמם, עיקר הייעוד שלהם הוא לשרת את הרצונות המאוד פשוטים, קיומיים של היחיד. באמת העמים, משפחות האדמה, כל יסודם הוא הכרח החיים והקיבוץ, מילוי הרצונות הטבעיים. רצונות לביטחון כלכלי, לביטחון צבאי, לשיתוף פעולה חברתי. כל מיני דברים שהעובדה שאנחנו ביחד קבוצה יותר קלים ונוחים למימוש. אז העם הוא דבר טבעי, הוא משרת את מה שהיחיד בעצם רוצה. וזה דבר טבעי. זה טבעי גם ברובד הנפשי. מה שאמרנו, הרובד הצורך הנפשי הזה להיות שייך ל, וגם ברובד הקיומי הפשוט הטבעי. אני רוצה להיות שייך למערכת גדולה שתספק לי ביטחון, כלכלה ועוד. ואנחנו יודעים שמה שהוא טבעי ומה שהוא נובע מהצרכים הקיומיים לא צריך לדבר עליו יותר מדי, הוא פשוט קורה, הוא פשוט מתרחש. זאת היסוד הלאומי אצל כל עם, הוא מתקדם ומתגדל בלא פיתוח מיוחד. אין צורך בסיבות לימודיות וחינוכיות. או בלשון אחר, הנטיות הטבעיות האלו לא צריכות טיפוח וטיפול תמידי, בלי הזנה מיוחדת. ישראל לא ככה. עניינה של האומה ועניינו של הקשר בין כל יחיד לאומה בישראל הוא שונה לגמרי. מה שמשייך אותנו לאומה, בראש ובראשונה, אלו השאיפות של האומה, והשאיפות של האומה שלנו הם מוסריות ואידיאליות מאוד מאוד עליונה.
אדם רוצה להשתייך לחברה כי הוא רואה בחברה משהו שבא לגונן עליו, ממש שהוא בא לתת לו תחושה של הכל בסדר, אני בסדר, הרגשה טובה, נורמליות, תחושת בית, משהו שזהו, אני יכול לנוח. כשיהודי מתעורר טיפה למה זה להיות שייך לעם ישראל, זה רק מעורר ציפיות, דרישות ותביעות. להיות שייך לעם ישראל זה להיות שייך למאמץ רוחני, לדרישות מאוד גבוהות מכל אחד, מוסריות, רוחניות. זה אומר ההפך לגמרי אתה יכול להירגע, הכל בסדר, תהיה סתם, תחיה רגיל, לא, מה פתאום? להיות שייך לעם ישראל זה להיות שייך לעבודה, עבודה רוחנית ועבודה מוסרית. בהגדה של פסח אנחנו נקרא בעזרת השם את תיאורו של הרשע, שאומר מה העבודה הזאת לכם? ממתי שייכות לעם קשורה לעבודה? למה אי אפשר שזה יהיה פשוט? שייך לעם וזהו, למה העבודה? הוציא את עצמו מן הכלל. אם אתה לא רוצה עבודה, אתה לא מבין ששייכות לעם ישראל פירושה שייכות לעבודה מוסרית רוחנית, אתה לא חלק מהכלל. יכול להיות שאנחנו עדיין נחפש דרכים לשתף אותך, אבל אתה מנתק את עצמך, מפריד את עצמך לאט לאט מהכלל. בעם ישראל יש מושג שנקרא קראת. מי שלא שומר שבת, מי שאוכל חמץ בפסח, מי שאוכל ביום כיפור, מי שמגלה עריות, מי ש... קראת! מה זה קראת? ניתוק מהעם. מנותק מהעם, מנותק מהעם מהחברה הישראלית. על מה? כי החברה טובעת ממך. דורשת ממך דרישות מוסריות מאוד גבוהות. איזה מין חברה זאת? חברה אמורה לתת לי תחושת שלווה, תחושת ביטחון, תחושת עטיפה כזאת, משהו מגונן. צילומות העולם, המולדת, האומה, היא אימא כזאת, במובן הרך של המושג אימא. איזה החברה, האומה, זה איזה דמות אימהית שעוטפת את בניה. אצלנו זה דמות אמהית אחרת לגמרי. זה דמות אמהית שמייסרת את בניה. זה דמות אמהית שאומרת לבניה, נו קדימה, שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. אצלנו להשתייך לעם ישראל זאת אמא שאומרת לילדים, רגע, למה לא ברכת? ולמה לא הלכת ללמוד תורה? זה אמא שמאירה על זה שאתה לא שומר על הפה, על זה שאתה לא נזהר בכבוד החבר, זה אמא מסוג אחר לגמרי. לא פשוט לרצות את האמא הזאת. לא פשוט לרצות להיות שייך לאומה, שהיא לא בהכרח נותנת מנוחה ושלוות נפש, אלא דורשת. יציאת מצרים בליל היציאה, מי שרצה לצאת, מי שרצה להיות שייך, היה חייב לומר, אני בא לעבוד. לקחת קורבן פסח, לשים דם על המזוזות ועל המשקוף, ולהגיד, אני בא לעבוד. ככה משתייכים לעם. השיוך הפשוט, הבסיסי, אני בא לעבוד. זה לא דבר מובן. עבודת הקורבנות, עבודת מסירות הנפש, עבודת השם. היחס האמיתי של כל יחיד שבישראל לכנסת ישראל, עמוד קוף ממדלד, זה יחס שקשור לחיים מוסריים ורוחניים. עיקר האגד, עיקר החיבור בישראל, מתייחס ל...
הצד המוסרי והאידיאלי. יותר מזה, זה לא רק שיוך, אלא כמו שאמרנו, תביעה. הלאומיות הישראלית, עמוד קנ"ט, מיוסדת על תביעה מוסרית גדולה ועמוקה. זה נקרא להיות שייך לעם ישראל. זה להיות שייך לאומה שטובעת ממך. מוסריות גדולה ועמוקה. לא כל כך פשוט שאנשים רוצים את זה. המטרות של האומה. אצל כל עם ולשון, המטרות של האומה הן בעצם זהות כמעט לגמרי למטרות של היחיד. הוא רוצה שקט, שלווה, כלכלה בטוחה ועוד כמה דברים. זה בדיוק מה שהאומה רוצה. אצלנו לא. אצלנו המאוויים, השאיפות של האומה, הם בכלל לא בתחום הזה. זה בכלל לא מה שאנחנו עסוקים ברמה הלאומית, זה לא נושא. נושא שולי, הוא רק בסיס, העיקר, מה השאיפות של האומה? שאיפות של עלייה, של התגדלות רוחנית, שאיפות רוחניות, חינוכיות. לכן, הקשר בין היחיד לבין האומה בישראל הוא דבר שטעון חיזוק. הוא לא דבר מובן מאליו. בישראל אנחנו רואים תופעה שצריך לדבר על הקשר בין היחיד לעם. צריך ללמוד את הסוגיה הזאת, צריך לעורר אותה, ללבן אותה. אנחנו רואים בעליות וירידות, לפעמים יש יותר, לפעמים יש פחות, זה לא דבר שאפשר לבנות עליו בצורה פשוטה. אהבת ישראל, אהבת היחיד לאומה, צריכה להתפרנס, צריך פרנסה. צריך אימוץ וחיזוק רוחני בליבו של כל יחיד. היחס האמיתי של כל יחיד לכנסת ישראל צריך מזון תמידי. טיפוח וטיפול תמידי. צריך מזון. ולכן בליל הסדר אנחנו עוסקים קודם כל במזון. בכלל אנחנו נעסוק בתקופה הקרובה בסוגיות המזון. מלחמת חורמה נגד החמץ, הערצת המצה, הנושא הוא המזון. הלחם. הלחם זה המזון, הלחם זה הבסיס למערכת היחסים בין יחיד לציבור. זה בסוף, זה הסוגיה. האומה צריכה להבטיח את הלחם, זה הכל. הלחם שאוכלים אותו בנחת, בשלווה ובשמחה. מהו הלחם הזה? כל אחד ואחד נדרש מאיתנו, דורש מעצמו מחדש כל שנה, למעשה כל הזמן, אבל בתקופה הזאת זה הולך ומתחדד. להזין, הזנה מיוחדת, כך הוא כותב כאן. מזון מיוחד. מה זאת אומרת להיות קשור לעם ישראל? מה זה להיות לאומי? הלאומיות בישראל, כפי שהיא מקננת בליבו של היחיד, צריכה פיתוח,
תחזוק, טיפול, השקעה. קורבן פסח, הגדרה עקרונית של כל יחיד ויחיד מדי שנה, הקשר שלי לעם בנוי על עקרון העבודה, על עקרון עבודת השם, עבודה אישית, עבודה מוסרית. זה מה שמגבש את כל היחידים זה לזה, זה מה שמחזק בסופו של דבר את הכוח להיות נאמן לעם, להיות סתם אדם לאומי. לאומיות ישראלית שהיא לא לאורך זמן יונקת ומזינה את עצמה מעקרונות המוסר הישראלי, מעקרונות העבודה הרוחנית הישראלית, היא לא תחזיק. היא הולכת ונמוגה, הולכת ונעלמת. שונים אנחנו, אומר המהר"ל מפראג בספרו גבורות השם על פסח, שונים אנו משאר העמים. אין לנו נטייה לאומית פשוטה זורמת. אין ישראל. לפעמים אנחנו מסתכלים ככה על העמים האחרים, אומרים, להם יש כזאת נטייה לאומית פשוטה, כבוד לאומי, לא, זה לא ילך אצלנו, זה לא עובד פשוט. פעם היו אנשים שחשבו שאפשר להקים מפלגה לאומית חילונית, לאומית לאומית, אבל אין דבר כזה. כל הלאומיות בישראל נובעת ותלויה בעבודת קודש. גם בלימוד וגם במעשה. חוזר הרבה על הביטוי הזנה, צינורות הזנה נשמתית, להזנה הוא קורא תלמוד תורה, קיום מצוות, אבל הוא מחדש דבר מעניין בעמוד קוף ממהי, שכשאנחנו מדברים על מזון שמחבר את היחיד לאומה, בוודאי תלמוד תורה, שכולל גם את הלימוד ההיסטורי בכל שלמותו. חלק מלימוד התורה במובן הרחב של המילה, במובן של קישור היחיד לאומה, זה ללמוד את ההיסטוריה שלנו. אנחנו מספרים את סיפור יציאת מצרים, לא בגדר רק מצוות תלמוד תורה. זה לא רק בהקשר של, טוב, צריך ללמוד תורה, אז בוא נלמד. מה היום לומדים? לומדים יציאת מצרים. יש פה איזה דין מיוחד בליל הסדר. איזה מצווה מיוחדת, שהיא לא בדיוק, היא לימוד תורה, אבל זה לא הנקודה עכשיו. זה דין אחר, זה לא דין לימוד תורה הרגיל, למרות שעושים את זה בצורה של לימוד, אבל יש פה משהו אחר. יש פה ערב של לימוד היסטוריה. וכל המרבה לספר הרי זה משובח. צריך ללמוד היסטוריה של עם ישראל. בכל שלמותו. כל ההיסטוריה. ללמוד את ההיסטוריה של עם ישראל זה החובה הכל כך בסיסית כפי שמנוסחת במצווה של אב לבנו, והגעת לבנך. זה לא רק שאתה מלמד תורה את הילד שלך. אנחנו לומדים תנ"ך,
ואנחנו צריכים ללמוד הרבה הרבה היסטוריה. את תולדות עם ישראל, בימי התנאים, בימי המקדש, את תולדות עם ישראל בגלות, את תולדות עם ישראל לכל הדורות, עד היום הזה. מתוך מבט, מתוך הבנה, שהנושא שלנו בלימוד ההיסטוריה, לראות כמה הציר המוסרי, כמה הציר הרוחני, הוא ליבת ההיסטוריה שלנו. הוא הנושא של ההיסטוריה שלנו. אין לנו נושא אחר. גיבורי ההיסטוריה שלנו הם אנשי המוסר. הצלחות ההיסטוריות שלנו הם הצלחות מוסריות. והשפל ההיסטורי שלנו קשור לשפל מוסרי. זה חשוב להזין כבר בילדות את העיקרון הזה שהוא שונה משאר העמים. הוא קורא לזה החומר המזין של המוסריות שנדרש כדי להעמיד את התביעה הלאומית על מכונה. כדי שתהיה תביעה לאומית נורמלית צריך חומר מזין של מוסריות. ככה קוראים למצה. מצה זה חומר מזין של מוסריות. החומר, המזון שבא לחבר את היחיד לעם, הוא מזון שכל האמירה שלו מוסריות. זה מה שהוא בא לומר. אתה אוכל תוכן מוסרי, זה המזון שממנו אתה מתקיים פיזית, זה המזון שמחבר אותך כיחיד לעם. כי מצה זה ההפך מתאווה חומרית. כי מצה זה ההפך מגאווה. כי מצה זה ההפך מהצורך בהשקעה בעניינים שוליים של החיים. כי מצה זה שוויון. כי מצה זה לזכור מי שקשה לו. כי מצה זה להודות. ככל שהזמן עובר אנחנו נראה יותר ויותר שהיכולת של האישית להתמסר לענייני העם, להשקיע אכפתיות ואחריות בעניינים לאומיים, תהיה קשורה לרמה המוסרית בעם ישראל. אנחנו ממלכת כהנים. חלק מהמוסריות שלנו, האישית והלאומית, היא הדאגה המתמדת לא להיות בעמדה של כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אצל שאר העמים אין רע בכך. אצלנו זה איום מוסרי. להגיד כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה,
זה פתח לזכיחות דעת, זה פתח ליוהרה, זה פתח לשכחת האחריות המוסרית. כשאתה רוצה ללבן בעם, להדריך בעם אצל כל יחיד כמה האחריות המוסרית היא קריטית, אתה צריך כל הזמן לזכור ששום דבר טובו לא מובן מאליו, ששום דבר לא תלוי בכוחי ולא בעוצם ידי, כי אם אני לא אהיה ראוי מבחינה מוסרית לא יהיה לי כלום. וזכרת כי השם אלוקיך נותן לך כוח לעשות חי. וכמעשה ארץ מצרים לא תעשו. כי אם חס ושלום תעשו כמעשה ארץ מצרים, אתם לא תהיו פה בארץ. הרבה עמים יודעים לנופף באצבע ולאיים על השכנים. הרבה עמים יודעים להפגין שרירים וכוח למען הרתעה וגם יותר מזה. ומותר גם לנו, ואנחנו חייבים לפעמים לעשות את זה. אבל אצלנו זה חייב להיות מלווה באמירה מוסרית עליונה. וזכרת כי השם אלוקיך הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. כל העוצמה הצבאית שיש לי היא תלויה ברמה המוסרית, כי השם נותן לך כוח לעשות חיל. כל העוצמה הביטחונית שיש לי היא קשורה, אני צריך גם להיות ראוי למוסרית. זו תמצית יציאת מצרים, זו תמצית זיכרון יציאת מצרים. וזכרת כי השם אלוקיך. אפשר וצריך להגיד, ברוך השם, מדינת ישראל היום חזקה, ומדינת ישראל יש לה נשק, והיא יכולה לאיים, וזכרת. כי השם אלוקיך, הוא נותן לך כוח לעשות חי. להגיד. להגיד בפה מלא, בזכות עשיית הדשמיה. זה תלוי מאוד ברמה המוסרית שלנו. ואם המשפטים האלו לא נאמרים, אנחנו נצטרך להשלים אותם. להשלים אותם במילים, ולהשלים אותם בתודעה, ולהשלים אותם במחשבות ובתחושות לב, המשפטים האלו צריכים להיות חקוקים באומה, והאחריות שלנו היא שהם יהיו חקוקים באומה. נכון, בפורים היינו בארץ לא לנו, ובאו עלינו לחלותנו. והיום אנחנו בארץ שלנו עצמאית, ואנחנו יכולים להשיב אש על שושן הבירה. אבל חייבים להוסיף ברוך השם בסייעתא דשמיא. אנחנו מקווים להיות ראויים לכך מבחינה מוסרית. אנחנו עם אחר. הלאומיות שלנו צריכה כל הזמן הזנה מוסרית רוחנית. אי אפשר להשאיר אותה לבדה. פעם היה מושג שנקרא מצעד צהל. ביום העצמאות היו יוצאים לרחובה של עיר, לא היו הרבה רחובות ולא היו הרבה ערים, אבל היו באים, כולם יוצאים לרחובה שלי, רואים את המצעד, רואים כמה טנקים נוסעים, אני יודע, היה שרמנים כאלו, וכמה ג'יפים נוסעים, ואנשים הולכים, חיל הים הולך, וזה. כולם היו מזילים דמעות, ברוך השם, ומתרגשים, וטוב. טוב, היו כאלו שטענו, זה לא בסדר. כי זה נקרא כוחי ועוצם ידי.
זה הפגנת כוח, גאווה. רב ציודה היה הולך למצעד, עומד שמה, בשביל להגיד, וזכרת כי השם אלוקיך הוא הנותן לך כוח לעשות חי. המצעד קיים, צריך להוסיף לו, לקרוא לו בשם, להוסיף לו תודעה, להשלים את המשפט החסר. במלוא האחריות המוסרית. זה בסדר גמור מצד צבאי. מטסים, משטים, מצוין. לא לשכוח. בשביל זה, זה זיכרון יציאת מצרים. בזמנים שבהם האומה נדרשת להפגנת כוח, תודעה לאומית חייבת להיות גבוהה מאוד, זה אומר דרישות מאוד גבוהות של עבודה מכל יחיד, תביעות חדשות אדירות מכל יחיד. דווקא בליל התקדש חג, בלילה של, בליל השירה על גאולתנו ועל פדות נפשנו, בלילה שבו שרים הלל ומשיקים כוסות יין ושמחים וגאים על עצמאות ועל חירות לאומית ועל זה שאנחנו בני חורין ו... יש לנו תחושה מאוד מאוד גאה. בלילה הזה אנחנו לא מזכירים אף גיבור לאומי. אנחנו לא מזכירים אף בן אדם. בלילה שבו אנחנו מהללים, אנחנו לא מזכירים זרוע של יד אדם. ולא יד אנושית. רק את היד החזקה והזרוע הנטויה ההיא ממרומים. רק אותה. זה לא פוגם בשמחה, להפך, זה מעצים אותה. זה לא אמור להחליש את עוצמת הביטחון, להפך. זה אמור לזכך, לעדן, לדייק. אנחנו באים לליל הסדר לרוממות של עמדה לאומית גאה. אחרי מאמץ אדיר של ניקיון פנימי וזיקוך של סילוק החמץ מהבית והלב, הרבה חיפוש, הרבה טהרה, הרבה ניקיון, הרבה הרבה תביעות אישיות מאוד קיצוניות, מאוד רדיקליות מעצמנו, מהבית, מהיחיד, מתוך תביעה מוסרית מאוד גדולה של מאמץ, של חיפוש, של בדיקת חמץ, אנחנו באים לגאווה הלאומית הזאת. רק מתוך תביעה מוסרית. שצריכה פיתוח לעולם כי אינה מתגדלת בטבע בעצמה. אנחנו שוכנעים בעזרת השם שהחודש, חודש ניסן, שיבוא עלינו לטובה, שיהיה מלווה במאמץ מוסרי אמיתי, נכון, של טהרת הלב, טהרת הרוח, של הרבה ענווה, של הרבה יושר. חודש ניסן הזה יניב פירות. פירות של חוסן לאומי, פירות של עוצמה לאומית. כי הזכיחות המוסרית תוליד נחישות.
תוליד אומץ להכריע בגבורה, בקידוש השם גדול, לעיני כל באי העולם. להכות מכת חרב והרג ואובדן. אבל רק מתוך ניקיון כל כך גבוה של אסתר ומרדכי, כל כך נטול פניות אישיות, כל כך מלא תפילה וצום, אז אפשר להגיע לתנופה הזאת. זה יבוא עוד מעט, זה יבוא בקרוב. לפי אותה עמידה שכל יחיד מתעלה, שכל תכונתו האישית מזדקחת ומטביע בתוך האומה כולה את החלק האצילי שבו, והרוחניות של ההתגברות הלאומית תלוי בזיכוך האישי של כל פרט. כולנו בונים את האומה, כל אחד בקורבן פסח שלו עושה טרנספורמציה, הוא הופך את הקורבן לקורבן ציבור, הוא בא כיחיד והוא בונה את הציבור. כי כנסת ישראל, הוא כותב בעמוד קמ"ג, כיוון שהיא מיוסדת כולה על בסיס המוסר האלוקי העליון, לכן כל התנשאות מוסרית, התקדמות מוסרית של אישיה הפרטיים מוסיפה לה כוח. אבל להפך, חס ושלום, נפילת מוסר מחלישה את כוחה ואת היחס בין היחידים לכללות. תשועת ישראל תלויה בהטבה המוסרית, במעשה, ברגש ובשכל. לא כן תשועת עם אחר. את היחס שיש ליחידים אל הכללות אי אפשר לתלות אלא בחוק אהבת הטוב היותר עליון, במעשים הנובעים מדרך הישר מהטוב העליון, שמחזקים את כוחה של האומה, וחס ושלום העזיבה שלהם מחלישה את כוחה. זאת אחריות בימים אלו שנדרשת כל כך הרבה עוצמה וכוח. ריבונו של עולם מדריך אותנו בדורות האלו לבנות את האומה. כל יחיד ויחיד הולך ובונה אותה יחד עם הרמת קרן של טהרה, קדושה ותורה, טהרת פרה אדומה תאפשר את התחדשות החודש, וטהרת כל אחד ואחד מאיתנו תאפשר בעזרת השם לראות ישועות גדולות, לראות בעוצמת הכוח והתפארת של גבורת ישראל כנגד כל הבאים עלינו לכלותנו. שבת שלום.